יום האזרחיות והאזרחים הוותיקים בכנסת. בהתראה קצרה נתבקשנו לבוא לכנסת ביום זה כצוות צילום מטעם הטלוויזיה הקהילתית. זה מצלם, כן? כן, ומה אני רואה את הגב שלך? יש להגיד שהכנסת קיבלה אותנו במאור פנים. בניגוד לתדמית שמצטיירת מצפייה בטלוויזיה, האווירה בכנסת הייתה לבבית. כולם כאחד, מחברי הכנסת ועד הבחורה במלתחה, עזרו לנו בסבלנות ובחיוך לאורך כל היום. מעט מיום זה נביא בכתבה הבאה. רוב ועדות הכנסת עסקו בנושאים שנוגעים לגמלאים. מוכרח להיות שינוי גדול שיחייב את מדינת ישראל להתמודד בשמחה, לא מתוך אילוץ, בשאלה איך ייראו חייהם של מיליון איש שחצו את גבול ה-62 נשים ו-67 גברים ונשארים איתנו, ברוך השם, להרבה שנים. כמו שעכשיו הרימו אותי בתוכנית רדיו, אז השדרים הם כמובן חצי גיל, פחות מחצי גיל שלי, אז הוא אומר לי, אני מבין שגיל המוות התרחק, הוא אומר לי. אמרתי לו, אתה קורא לזה גיל מוות ואני קורא לזה תוחלת חיים. הבנת את השינוי? זה בדיוק העניין. אצלם זה גיל המוות, אצלנו זה תוחלת החיים, זה כל ההבדל, ככה זה מתחיל. ועדת הכלכלה דנה בהצעת חוק הבנקאות. אני חושב שצריך לראות את החדשנות כאוהב ולא כאויב. החדשנות היא, לא רק שהיא קיימת פה בלאו הכי, אלא היא יכולה גם לסייע. אזרחים ותיקים יודעים שחדשנות יכולה גם להאריך חיים, לסייע במחלות, ובכלל בחיי היומיום. לכן היא חשובה. השאלה היא איך מתרגמים את החדשנות הבנקאית שאת רוצה בה ומסייעת לה לצרכים של האוכלוסייה הזאת. זו השאלה. באים לסניף, אנחנו מכירים את זה, זה די מפחיד, המכשירים האלה, לאן תוקעים את הכרטיס, מאיפה זה יבוא, איך לוחצים, מה עושים. ואז אנשים מסתכלים ממין השמאלה חסרי אונים, אמר דיילות, אבל דיילות לא יודעות לעמוד בחוץ בשעה 6 בערב, כשאדם רוצה פתאום למשוך כסף, הוא לא יודע איך עושים את זה. ועדת החינוך, התרבות והספורט דנה בקשיים של אומנים ותיקים, והקושי בביסוס מעמדם כנכסי צון ברזל בתרבות הישראלית. אני רוצה להגיד לכם שאני בא מתרבות, אני בא מרומניה, ושם, כמו בכל אירופה, יש הרבה כבוד לאומנים ותיקים. למה? השאלה שלי, למה יש אומנים כמו פולנקה, כמו שרנס דבור, כמו אדמו, שהם באמת מתייחסים אליהם כמו שצריך? אני רוצה להגיד לך שכל אומן במדינת ישראל שעובר את גיל 50, עליו השלום. אני מדבר על אותם האמנים שרוצים לעבוד ויכולים לעבוד ויכולים עוד לתת, אבל היום המנהג הוא לא להסתכל עליהם, אז אתה לא רואה אותם, אתה רואה רק את הצעירים. וכאן אני רוצה להגיד לכם משהו אישי ובזה לסגור. אילו הייתי היום כשחקן או כבמה צריך לחיות בפנסיה, הייתי כנראה רעב ללכת. אני מציע להקים קרן קטנה, לא גדולה, על כל כרטיס שמישהו גובה כסף מחוץ לארץ, לקחת 2 שקלים, לשים בצד בשביל קרן לאומנים נזקקים. זה הכל. יישר כוח. תודה. יישר כוח. גברת שמפר. ההכרה באומן הוותיק צריכה לעשות לא מתוך רחמים, מתוך הבנה והכרה בערכו הרב ומתרומתו העצומה לחברה ולאנושות. בתנאים הקיימים בלתי אפשרי להמשיך ליצור. מהדור שלי אני היחידה ששרדתי, ולא פלא. היחס לזקן בחברה שלנו חייב תיקון גם באומנות. ואני חושבת שנמצאים כאן באמת כל נכסי צאן ברזל וגם הילדות שלי. כמו ננסי, אילן דאר עם קרובים קרובים, רנה שיינפלד עם הריקודים, וגבי אמרני עם כל הסרטים המצחיקים שגם הילדים שלי גדלו עליהם, ואושיק לוי עם השיר, תמיד שאני רואה אותך, אני תמיד נזכרת ישר בשיר,
ועודד קוטלר, גם הפקה, אבל גם את הסרטים הראשונים שעשית, יהודה קיסר, והכי, הכי, הכי, כן, אבי ואבות הזמר המזרחי, שאני מבלה איתם עכשיו אולי כבר 3 חודשים, מכל הזמן במקום שאני נמצאת, הם גם נמצאים ומופיעים. הם עובדים יחד, ורובה צודקת, מה יהיה הלאה, עתיד מאוד מדאיג. ולכן כאן אנחנו בכנסת, אנחנו באמת צריכים לדאוג בכלל לכל הגמלאים, וגם לכם זה ברור, ואני אשתף כל פעולה עם הוועדה, עם חברי הכנסת, כי זה מאוד מאוד חשוב, כי אני חושבת שאם אנחנו לא נשמור על העבר שלנו, אין לנו עתיד. ואנחנו מחויבים לסייע להם בשנים שיותר קשה להם, ויש לזה מחויבות מיוחדת, כי הם היו, אתם הייתם מנהיגים במקומות שלכם, והובלתם קהילות שלמות וציבורים שלמים איתכם. זה צריך לבוא בסופו של דבר מהמדינה. המדינה צריכה להבין שמדובר פה באוכלוסייה אחרת, קטנה, אבל מאוד משמעותית. זאת המחויבות שלנו. הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי דנה באתגרים וסוגיות בגיל הזהב באוכלוסייה הלהט"בית בישראל. אני מדבר בשם הבודדים עכשיו, שאין להם משפחות, ואני רוצה ללכת למועדון, אני רוצה להיות עם החברים שלי, אני לא יכול להיות עם הנשים ועם הגברים שהם מדברים על הילדים, מדברים על הנכדים, מדברים על הבישולים, מדברים על כל מיני דברים. ואני רוצה להגיד שאנחנו הקשישים, גם בעיני הנוער שלנו בקהילה, שקופים. שקופים, הם לא רוצים להתקרב אלינו, הם לא רוצים לדבר איתנו, הם לא רוצים להיות בחברתנו, אנחנו שומעים אחרי הגב מה לנו ולסקנים האלה. וכשאני עכשיו בגיל מסוים, עוד מעט אני נכנס לפנסיונר, אני חי מתחת קו העוני. אני אומן מצטיין, מצטיין במיוחד. אני כל כך מתבייש להגיד את זה שאני מתחת הקו העוני. עוד מעט אני נכנס לפנסיונרים, לא יודע מה יהיה. כי הפנסיונר אולי 2,000 שקל שוב. יש לי 2,000 שקל כל חודש, ולפעמים אני הולך לרחוב, וכבר אין לי כסף לשתות מים. כשרואים אותנו, אז לא רואים עלינו, נכון? לראות אימהות, סבתות, דודות, נשים מקסימות ומפלאות כולנו, אבל אנחנו נציגות של 200 נשים, כ-200 נשים, בארגון בשלה. כארגון בשלה אני עשיתי לפני כ10 שנים, אני לסבית כבר כ-40 שנה, וראיתי לאן נושבת הרוח, וידעתי שאם אנחנו לא נעשה משהו, אנחנו נגיע בערך לקולות שאנחנו שומעים מהשולחן מחברינו ממור. אני בחרתי לא לעשות ילדים, בגלל שלא הייתה לי מערכת תמיכה, כאישה לסבית, לא משפחה, לא מבחינה כלכלית. היום, בלי, כשאני מתקרבת לגיל יותר מבוגר, לי אין את מערכת התמיכה הזו שכעובדת סוציאלית שעובדת עם קשישים, אני רואה מה קורה. היום אין את זה, הרבה מאוד אנשים בקהילה ההומו-לסבית, אין להם את המערכת המשפחתית. התמונה שאתה מציג בפנינו כרגע היא פשוט חיונית לנו כדי להבין מה לעשות. אנחנו ליבנו בצד הנכון. אנחנו לא תמיד מכירים איך אותה אפליה גדולה של להט"בים בחברה הישראלית מתפרקת לאפליות ולפגיעות בקבוצות אוכלוסייה שהן מאוד שונות זו מזו, ורק אתם, מתוך הניסיון שלכם והידע שלכם וההיכרות שלכם עם השטח, יכולים להביא בפנינו את הדברים. חברי כנסת רבים עלו לבמה, התראינו ודיברו על הטבות בתנאי חייהם של הקשישים. היום להיות אזרח ותיק במדינת ישראל, זה אומר לקבל קצבה שהיא נמוכה מאוד, זה אומר אולי להיות בסיכון לעוני. והדבר שהוא בעיניי הצהיר אותו כאן חברי איציק שמולי, 23% מהאזרחים הוותיקים הם בודדים. הבדידות ניכרת גם למי שנפלה בחלקם הזכות שהילדים ונכדים באים לבקר. אבל לבקר יש 7 ימים בשבוע. בכל זאת, כל יום זה 24 שעות, עדיין יש הרבה מאוד זמן פנוי. השילוב הבין-דורי יוביל לכך שלעתיד לבוא לא נצטרך לחוקק חוקים כל כך ברורים מאליהם, כמו פטור מתור, החוק שאני מקווה שכבר יעבור עד סוף המושב, הוא כבר עבר בקריאה ראשונה, והדרת פני זקן. אז אנחנו נאמר נכון, מי שהגיע לגבורות
אנחנו ניתן לו את הכבוד, ניתן לו את ההדר, ניתן לו את היכולת לבוא ולא לעמוד בתורים בסופר, בדואר, בבנק, בתיאטראות, בתי הקולנוע. אין הצדקה. מה שהוא טוב, שבשנת 2030, 20% מאוכלוסייה בישראל יהיו אזרחים ואזרחיות ותיקים וותיקות. אל תשליחני לצקנה, ככלות כוחי, אל תעזבני, ככלות כוחי, אל תעזבני. לנו נותר רק לקוות שלפחות חלק ממה שהובטח יקוים ונהיה מרוצים. לצקנה, ככלות כוחי. וכאן אנחנו כבר בדרך הביתה בסופו של יום עמוס חוויות. אל תעזבני.